עשינו מגבית בדיוק בשביל זה, יש לנו משימה. יש לנו כסף כדי לחסל. היית יכול לקבל אחלה בוכתה. מה? מי היה שם אבל, דום? דוף רגע? מה זה? או מישהו שמבין קצת באלגברה? מה אתה רוצה? שנייה. תסתכל לי בשיתוף. השקעה אלגברה. תגיד עוד פעם אלגברה ואני אתן לך פצצה לפנים. מה אתה, תגיד לי מה, אתה קשף מצלמות? מה אתה עושה שם? לא, כי אני רואה, הנה זה זז לי עוד פעם גרוע. באמת קשף אלקטרוניקה.